ודאר לי בנו לעובדך באמת, ויאר לי בנו, לעובדך באמת. קהל קדוש, מושב עזריה, קהל קדוש, אחים, אחיות, קדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, וכל הצופים בבית, ובכלל כל עם ישראל, ברפואה וחיים, ובכל הברכות ומילי דמיטב, אמן ואמן. קודם כל אני שמח לראשונה להיות במושב הקדוש על שם של אדם קדוש, שאם נספיק בשיעור גם נזכיר את השם של האיש הקדוש שעליו השם של המושב. עזריה היה אחיו של שמעון, וכמו שאומרת הגמרא בזבחים, שתורתו של שמעון נקראת על שמו של עזריה. למה? אומרת הגמרא שעשו את ההסכם שיתברך על ידי אבותינו, וזה הסכם החזק ביותר מכל ההסכמים. אין בעולם כולו הסכם מבורך, מקודש, עם זכות לעולם הזה ולעולם הבא, כמו הסכם בין שתיים, שאחד יודע, אני אין לי את הכוחות ללמוד, אני אין לי את הכוחות לשכנע, אני גם אין לי את הכוחות ללמד, אני אדם של עבודה, אני יש לי מוח לעבוד, אני יש לי מוח לעשות כל מיני פרויקטים, תוכניות, אני יש לי מוח להביא שקלים, שקלות, דולרים, יורואים, אבל אתה יש לך מוח ללמוד, ואני עושה איתך הסכם. מתי שאני אפטר מן העולם, אני לא אקח ממני את כל מה שעבדתי עליו. ואתה תיקח את, מעולם הזה, אתה תיקח את מה שלמדת עליו. אני ללמוד לא יכול. אתה ללמוד יכול. אני אעבוד, אתה תלמד. ואני אפרנס אותך עד 120 שלנו. על זה אומרת הגמרא, זה נקרא הסכם זבולון ויששכר. כך היה גם עזריה ושמעון. שמעון היה לומד. עזריה היה קודש קודשים מפרנס. אמר לו עזריה, אני שיוצא לנדוד, אני מחשב נייד. אתה נייח, אתה יושב, אתה באוהל. אתה תלמד, תלמד, תלמד את עם ישראל תורה. בזמן שאני אביא פרנסה. אתה צריך בין לבין לאכול ולשתות, להתלבש, לחתן ילדים. אל תצא לעבוד. אני אעבוד, אתה תלמד. אנחנו נעשה חצי חצי לעד. אבל כשאני אפטר, הזמן שעבדתי בו, זה כאילו למדתי בו. והזמן שאתה למדת בו, זה כאילו עבדת בו. וזה השיעור שלנו. ספר משלי של שלמה המלך הקדוש בפרק י' ת' פסוק י' ז'. אומר שלמה המלך, מלווה אדוני חונן דל, וגמולו ישלם לו. אומר שלמה המלך, יש לזה הרבה פירושים, רש"י, רד"ק, רלב"ג, רבי יוסף קמחי, הבנים שלו, רבי משה קמחי, רבי דוד קמחי, רבי דוד זה הרד"ק הקדוש, הם מביאים הרבה פירושים על זה. אבל שלמה המלך רוצה להגיד לנו משהו בשבע מילים. מלווה אדוני חונן דל וגמולו ישלם לו. רוצה שלמה להגיד, בעולם יש שבעה ימים בשבוע, והעולם הזה הוא מתחלק, כל יום מתחלק לחלקים, תורה, עבודה, לא חסר מה לעשות. מנוחה, 24 שעות ביממה מתחלקים לשלושה. 8 של מנוחה, 8 של עבודה, ו8 של תורה. תורה אדם צריך ללמוד, לנוח הוא צריך לנוח, להיות המשפחה, באישה, בילדים,
שירותים, מקלחת, לטעום קצת בדרך, במבות, ביסלי, אני איך הגעתי למשקל שהגעתי. אני משיעור לשיעור, אני לא עוצר בלאכול, אין לי כל זמן את הזמן, אז מה אני עושה? אני נכנס, קונה קצת במבות, קצת חטיפים, בוטנים, מצופים, ואתה בא הביתה עם עוד קילו של שומנים, מה לעשות? מה לעשות? אבל בין לבין, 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 יש לך את השמונה שעות של עבודה, כדי להביא את הפיצוחים ואת הדלק ואת הבמבות ואת הביסלי ואת האוכל. אומר שלמה המלך, זה דבר שאם ניקח את השיעור הזה לכל החיים, אנחנו נזכה לצאת מכאן חיים ולא מתים. אומר שלמה המלך, מלווה אדוני חונן דל. יש אדם מלווה אחד לשני, רבי אברהם. אני מלווה עכשיו לך 10,000. חס ושלום, לא בריבית, אנחנו לא רשעים מרושעים, חס ושלום. וגם אותם שהשם יחזיר אותם בתשובה, מסכנים, טועים בדרך. מסכנים. תתתי לך 10,000, אמרתי לך, אברהם, תחזיר לי את זה בעוד חודשיים. אני עזרתי לך או לא? זה עזרה גדולה, הלוואה? יש מצווה להלוות לאחיך ורעיך. יש מצווה. שכן בא אליי, אומר לי, אין לי איך לעשות שבת, אם אתה יכול לתת לי 500 שקל לשבת. אני מוציא באהבה, בלי פוזות יציק, בלי, אין לי מתי, זה, מוציא לו, מביא לו 1, 2, 3, 4, 5, לפי ההסכם, גם אם בעל פה, צריך איתו, אתה יודע, אנחנו אנשים לא כל כך מסודרים, ולא כל כך, אין לנו כל כך הבנה, כל כך, עכשיו לעשות את זה, אנחנו אנשים טובים, אבל רוצים לא לדפק בחיים. אז מה אנחנו אומרים לו? מתי תחזיר לי? או שהוא אומר לך מכבודו ו... אני אחזיר לך את זה בעוד חודשיים. זה מצווה גדולה להלוות? זה עזרה גדולה? זה דבר ענקי? בוא נניח שעכשיו האדם שמולך הוא ישר. הוא יחזיר לך. הוא יצא בסדר? עכשיו שימו לב למה שאני רוצה פה, שנחשוב שנייה אחת ביחד. למי יותר מצווה להלוות? לעשיר שנפל או לעני? למה לעשיר שנפל? עשיר היה לו מיליון, אם אני איזה מסכן, מה? הוא היה רגיל לרמת חיים מסוימת, וגם יש הלכה בעם ישראל. אם ראית אותו נופל, אתה חייב להרים אותו, למה הוא יפול להתאבדות. יפה, יפה. רבותיי, אני שנפל, הוא תמיד היה עני. מאיפה הוא נפל? מכלום. הוא היה תמיד רגיל לכלום, הוא עני. אז עוד טיפה נפל לעניות, לא מתים בישראל מרעב, תמיד יש מי שנותן. ברוך השם, יש פה אנשים שרגילים לתת. בארגון שלהם, מי שלהם, מי לא שלהם. אבל העשיר שהיה למעלה ונפל, הוא כל יום שהוא חי, הוא חי מת. הוא רגיל להיות חי מת, אבל זה החי הזה היה חי, פתאום מת. מלמעלה כל כך התרסק. אז יש מצווה קודם כל לעזור לו. עכשיו יש לי שאלה שנייה. עשיר לפני אני אמרנו. למי מצווה לתת הלוואה? לקרוב או לרחוק? אני אהיה ביתך קודמים. יפה מאוד. בטח. אני אהיה ביתך קודמים, אחרי זה אני אהיה עירך, אחרי זה אני אהיה ארצך, אחרי זה שער העולם. בסדר? יש הלוואה יותר חזקה מעשיר וקרוב? אומרת הגמרא, הלוואה שנותן אדם ליתום ואלמנה. יתום אין לו אבא ואמא. מסכן, אין מי שיעזור לו. יושב פה רבי אברהם, יתום, מגיל קטן. הוא יודע מה זה יתמות ועוני. בגלל זה יש לו את העמותה של החסד לעזור לכולם. והאלמנה, בעלה שהתחתן איתה, מה התחייב לה בכתובה? שאני אזון אותך ואני אפרנס אותך. שיערץ אותה ואתה לא תגרע. כן, אני אתן לך הכל, אני הכל יביא בשבילך. אני אכתוף לך את הירח. כן, אני אבנה לך ארמונות. לא עוברים שבועיים כפר עליה, היא רואה כוכבים, לא משנה. אבל הוא ככה, לפחות הוא מתחייב לה. בסדר? כן. יופי. יש הלוואה יותר גדולה מיתום ואלמנה? גר? גם גר זה הלוואה גדולה. כן. יתום גר באזרח. אומרת הגמרא, תלמיד חכם. למה? הוא מלמד אותנו מה הערך של יתום. הוא מלמד אותנו כמה צריך לרחם על אלמנה. הוא מלמד אותנו גם איך לומדים ומבינים ומקיימים את התורה.
כי כל המצוות שעכשיו דיברנו, איפה הן כתובות? לא בן יובייבל, אמר שאיבא. לא ביהושע הוא המשיח, הכלב, לא! איפה זה כתוב? בתוירה! היחידה המקורית, הישנה, העולמית, הנצחית. הגיוני, נכון? הגיוני. יש הלוואה יותר גדולה ממה שאמרתי? אני רואה כולם תלמידי חכמים, שאתה בר שמעון, איפה התשובות? אמרנו, ארבעה גדולים. זה גדול מזה, וזה גדול מזה, וזה זה זה, וזה אחי זה, וזה זה, וזה ראשון, וזה שני. יש הלוואה יותר גדולה? יש הלוואה אחת יותר גדולה. אומר שלמה המלך, מלווה אדוני חונן דל. מי שמלווה כסף לקדוש ברוך הוא. נותן הלוואה לקדוש ברוך הוא. ולא, אני אתקן אתכם, זו לא צדקה. זה גם לא מעשר. למה? במעשר אתה חייב. מחלוקת, אבל אנחנו יודעים, גמרא אומרת, ובחנו נינה, בזאת אמר השם צבקות, אם לא אפתח לכם את ארובות השמיים, והריקותי לכם ברכה, עד בלי די. מה זה מעשרות? מחלוקת. 10% או 20%. למה כתוב מעשר, תעשר בשביל שתתעשר. זאת אומרת, עין רעה, אומרת הגמרא, עין רעה זה מי שנותן 9% מהרווח שלו. גם 9.9 זה עין רעה. הרוויח 1,000, קיבל מתנה עכשיו 1,000, קיבל אני יודע מה שם... איזשהו, מזכורת, נקי, נשאר לו בנטו, אחרי הנסיעות, אחרי הזה, והזה נשאר לו 7,000, אם ייתן פחות מ-700, 699, אינו צרה ורעה היא כלפי זולתו. כך אומרים רבותינו. זה קיבל 7,000, אבל מה עשה? לא קיצץ מהם לתת לאחרים. אומר הקדוש ברוך הוא, וזה לא, לא אגדילנו. זה אני לא אגדיל אותו. למה? מי פה עובד גנן, או שפעם חתך איזה ענף? יש פה מישהו כזה? שחותך ענפים? מקצץ ככה, עושה גיזוזים? ישי, ראית פעם גזע עם איזה ענף שיוצא? ראית מה קורה לענף שככה גוזרים אותו? מה קורה לו? גוזרים אותו, נופל, נכון? מה נשאר? חיתוך, נכון? שים לב שיש פה חיתוך, יוצאים לך בו בזמן 2 חדשים. אומר הקדוש ברוך הוא שאתה תוריד מעצמך, אני אוציא לך 2 חדשים במקום אחד. שימו לב, יש סבא, אחד שכן שלי שיהיה בריא, יש לו גבות, זה כמו אנשים שעושים מלחמת תריסים, נכון? ראית? זה כמו הכובע שלי, יש לה כזה תריס. כן, אתה רואה בפרופיל, יש לה ככה, יוצא לה כזה, כמו הכובע של נאי, ככה יוצא לה כובע, זה כן. ויש, אתה רואה, זקנים עם גבה, שיהיו בריאים, מה זה גבה? פוני של אריה. הגבה שלו עושה לו ככה, הוא עושה על הבוקר את ה... כמו, כן, כמו פוני. למה? אומרת הגמרא, זה בצעירותו נגע בגבתו. כשאדם נוגע בגבה שלו פעם אחת בחיים גוזר, ידע לך, אם לא היית נוגע בפעם אחת, היא הייתה נשארת תמיד אותה גבה. מגיע לאיזה אובי? שרת באובי. מה קרה שעכשיו היא כל הזמן גודלת ומתפתחת כמו פטריה? אתה הורדת אותה. כל דבר שאתה תוריד, הוא יגדל ויצמח. יש אנשים שהגיעו למצב ש... תראה, הם בחורים. כן, ההוא עם הגבות המחוברות, דולצ'ה גבות, איך קוראים לו? הוא שם, לא משנה. יש זמר אחד, בן פורת יוסף, כל תמונה שלו, כל יום הם עושה גבות. למה? פעם אחד נגע, ייגע כל החיים. למה? במקום שאתה מוריד, משם צומח וגודל. אז שתדעו שמעשר זה דבר חובה, זה דבר קדוש, מבורך, ותדעו לכם, אל תהיה חסיד, אומרת הגמרא עם מצוות מעשר. יש כאלה חסידים, לא, אני לא בוחן את השם, אני מאמין בהשם, אני מת על השם, רבנו, לא עושה מבחנים להשם, בוטח בהשם, אומר הקדוש ברוך הוא, לא, אל תהיה חסיד מדי ואל תהיה צדיק מדי. ובחנוני נא בזאת.
אני מרשה לך לבחון אותי. תעשה לי מבחן. אם אני לא משיב גמול, על מי שמלווה לנותן. אבל זה לא הלוואה שאליה דיברנו, ומי שרוצה לדעת, מי שנותן 10% מהרווח שלו, אז הוא בגדר של עין בינונית. מי זה עין טובה? מי זה עין מבורכת? נותן חמישית מכספו. נותן חומש, נותן ומבורך. זה אומר השם, זה נקרא מעשר תעשר, פעמיים עשר, כדי שתתעשר. אז רבותינו שחולקים, יש ספרים רבים על זה, לא ניכנס, זה לא השיעור שלנו, רק ככה בהקדמה והכנה למה שכרגע ניכנס, מי הוא המלווה הכי מבורך בתורה, ומי זה המלווה האמיתי שהשם ישלם לו גמולו כל ימי חייו וגם במיטתו. אז לדעת שלגבי מעשר, שאלו אותי פעם, יש איזה ספר עם הרבה סודות על עניין החומש. למי נותנים, כמה נותנים, ממה נותנים, האם נותנים ממתנה למולדת? אז בטח אם יקנו לך עכשיו נעליים, אתה לא תעשר את השפיץ של הקדימה, תחתוך ותיתן, זה ודאי שלא. גם לא מהסכום שעלה הנעל, אבל אם נתנו לך מתנה עכשיו 500 שקל למולדת, אז מהם אתה מעשר בין 50 ל-100, כי זה מתנה. זה סכום של כסף, זה מתנה. רבותיי, מאיפה יודעים שחמישית זה הברכה? כמה אצבעות יש ביד? כמה? למי שלא נחתכו לו. כמה אצבעות יש ביד? חמש. אחד מתוך חמש, כמה זה? חמישית. כמה זה באחוזים מתוך 100? 20. כמה ידיים יש לאדם? 2. יפה. 2. שתי ידיים, כמה אצבעות יש בהם? 10. כמה זה 2 מתוך 10? 20 מתוך 100. רבותיי, כמה לוחות ברית יש מעלינו? 2. כמה דברות? 10. כמה זה? חמישית. וככה הלאה, הלאה, כמעט בכל דבר מבורך, תמצא שחמישית ממנה נותן ומפריש משלו לאחרים. קהל קדוש, מי זה המלווה המבורך ביותר שמלווה לקדוש ברוך הוא? אני אומר לכם, זה לא מעשר וצדקה. מי זה? אומר שלמה המלך, הלווה לקודשא בריחו, מי שלווה לקדוש ברוך הוא, מלווה השם חונן דל. מי זה המלווה הכי גדול בעולם והכי מבורך? זה מי שנותן לקדוש ברוך הוא הלוואה. אומר לבורא עולם, כך ממני הלוואה. אומר הקדוש ברוך הוא, תן לי אותה, אני משלם לך עליה. מי זה? הנותן זמנו ומכוחו ומנפשו לבנים דלים. יש עכשיו אנשים שצריכים עזרה. ועכשיו יש לו, הוא עבד 8 שעות, על האולמה, עשה הכל. ועכשיו הוא הולך בשעה הזאת והוא מרים לזקן את הסל קניות שלו. והוא הולך ומרים לזקן את הסל קניות שלו, שם לו אותו בבית, מסדר לו את זה. אומר הקדוש ברוך הוא, הזמן הזה שעכשיו הלווית לי, שעזרת למסכן הזה, זה זמן שאני חייב לך אותו ואני אשלם לך גמול עליו. אומר רש"י, מלווה השם חונן דל, זה אותו אחד שהולך ומסביר לדלים את מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מהם בעודם חיים. המלווה הכי גדול בעולם זה מי שמזכה את הרבים ומחזיר בתשובה ילדים לבורא עולם. שלא נדע, שלא נדע. אני נסעתי יום בדרך, לפני השיעור אמרתי בורא עולם, לדרוש את זה בעזריה, לא לדרוש את זה בעזריה. יש לי עוד כמה מוכנים שהרנתי, לדרוש, לא לדרוש. אבא, תתן לי סימן, תגידי אתה, זה שיעור פה או לא? ופתאום אני רואה, שובו בנים.
תמונה של פלקט, של פוסטר, של שלושה בחורים יהודים שהם נמצאים בשבי. ואני שואל אתכם חס ושלום, שאלה רבי ישי, אם חס ושלום, חס ושלום, הבן של אחד מאיתנו היה עכשיו שבוי, בשבי של העזתים, מה היינו עושים כדי לשחרר אותו? מה, יש פה אבא לילדים יכול להגיד לי, לתאר לי לרגע שעצום עיניים מרגשה לקחו את הבן שלי בשבי. וואי וואי, הוא נמצא שם כבר יומיים. לא שנתיים, לא 20, יומיים! מה עושים ההורים? מה מוכנים? יש פה אמאות לילדים? יש פה אמא? מה היית עושה? מה מוכנה? הכל? אם יש לכם בית, מוכרים את הבית למען הילד? אמת, אל תגיד, ברור, תחשבו רגע, הבן שלי עכשיו שבוי, העזתים אומרים, שמעו, תן לנו את הבית שיש לך, מכור אותו, תביא את הכסף, תעשה העברה בנקאית, מספר חשבון, חמאס, משהו עם, אינשאללה שמיקח אותם היום. 2246, לא משנה, והוא מעביר להם את הכסף? גם את האוטו. מוכר את הבית, האוטו, חי בחוץ על ספסל. טוב? אומר לך, עזת, אם יש לנו אחד חמאסניק, מחבל, שהוא יתאבד, לא הלך לו. נשאר חי, המתאבד. רק מה, ירדה לו הרגל, כליה ו... אתה מוכן להשתים לו כדי שילד יחזור הביתה? להוריד רגל? לתת לו? כליה, אפילו להוציא לו גם... למות למען שילד יחזור, נכון? מוכנים או לא? הורים אמיתיים מוכנים למות שילד יחזור. על אחת כמה וכמה, לתת לו את כל החיים שלי. לתת לו ממון, חשבונות, בנקים, בתים, הכל לתת, שיחזור הילד. אומר הקדוש ברוך הוא, מי שמחזיר את הבנים שלי מהשבי, מהשבי של היצר הרע, מהשבי של העבירה, מהשבי של הריחוק, מהשבי של הכפירה, מהשבי של התאווה, אדם שבוי בתאוותו, מי שמוציא את הילד שלי מהשבי הזה ומשיב לי אותו, ההבדל בין תשובה לעבירה, זה תשובה, זה מלשון תשוב. עבירה זה מלשון עבר. אני עובר ממך, אני עובר צד. ומה זה, אני שב אליך? אני חוזר בתשובה אליך. אבא, אני מתחיל, אני חוזר, אני בא, אני רוצה לקיים את תורתך. אומר הקדוש ברוך הוא, המלווה הכי גדול בעולם, הכי מבורך שאני אשלם לו כל החיים, זה אחד שמחזיר לי בנים הביתה. זה משיב לי ילדים הביתה. זה אחד שמתעסק בזיכוי הרבים. זה אחד שעמלו בזכות הרבים. זה אחד שעכשיו, אתה יודע, הוא הולך כל יום שכנע אנשים. תניחו תפילין, שמרו שבת, שמרו טהרת המשפחה. שמרו, שמרו, תתקרבו, תתפללו. תגידו, תזעקו, תעשו, תקיימו, תעזרו, תשתנו. אומר הקדוש ברוך הוא, אחד כמוך, זה המלווה הכי גדול בעולם. אבל זה מלווה מבורך, שאני אשלם לו עדי עולם עדי עד. אומרים רבותינו, המלווה לקדוש ברוך הוא, את זמנו, את כוחותיו, את כישרונותיו, את לימודו, את תלמודו, ומלמד אחרים ללכת בעקבות השם יתברך. אומר הקדוש ברוך הוא, זה נקרא משיב שבויים. אני מוכן לשלם כל סכום. אתה מוכן לשלם על יהודי, שעוד כמה שנים ייפטר, אתה מוכן לשלם מיליונים את הבית שלך. אני מוכן לשלם כל סכום שבעולם, שתחזיר לי עוד יהודי אליי, לאבא, לנצח, עולם הזה ועולם הבא. יקיים את התורה כאן, ויזכה לראות בנועם השם שם. תחזיר לי אותה. תשיב לי אותה. זה הלוואה הכי נקייה שיש בעולם. תדעו לכם, נשים שיושבות כאן, אתן יכולות להיות אהובות של הקדוש ברוך הוא. הכי אהובות אצל הקדוש ברוך הוא. הנשים הכי אהובות, שרה, רבקה, רחל, לאה, תקנה בכם. אם תעשו פעולה אחת, אם תתקדשו ותקדשו את שם השם.
אם אתן חוזרות בתשובה, ואתן משתנות, מתקדשות, מצטנעות, מתארות, בפני כל העולם, יגידו, זאת הייתה שם, תראה איך היא ניתה, שמעת מי חזרה בתשובה, שמעת איך השתנתה, שמעת איזה פתאום שינוי, אומר הקדוש ברוך הוא, דעו לכם, אתם התקדשתם, וקידשתם את שמי. אבל יש מעלה יותר מזה, שתפיצו את הקדוש ברוך הוא ברבים. תלוו לי את הכוחות שלכם, ואני אשלם לכם את הגמול שלכם. לכו תחזירו אחרות, בואי לשיעור תורה, בואי תתחזקי. משיעור תורה לא יוצא רע, בואי תתחזקי. אז בואי רק תשמעי, שבי איתי. סגירי טלפון 50 דקות, 50 דקות שבי איתי. אומר הקדוש ברוך הוא, עצם זה שהבאת אותה, לא עשית הרבה. לא סחבת לה גב, לא בזבזת עליה יותר דלק, לא שילמת עליה שום דבר, בסך הכל הבאת אותה. אומר הקדוש ברוך הוא, כל 45 דקות שישבה, אני חייב לך אותם לכל החיים שלך. זה, אני חייב לך את ההלוואה הזאת. ואני אחד שפורע הלוואות. אני ציוויתי לפרוע הלוואות, ואני, שאתה מלווה לי, אני אפרע אותו. אתם רוצים להיחשב גדולים? אתם רוצים להיחשב אהובים? אשריכם שאתם כאן נמצאים, איציק. אומר הקדוש ברוך הוא, תביאו אחרים. תעזרו לאחרים להגדיל תורה ולהאדיר. תחזירו אנשים בתשובה. אין לך כוח? אתה לא מסוגל? אתה מתבייש? אתה לא יכול לעמוד מול קהל? אתה לא יכול לדרוש באיזה בית אבלים? תביא דרשן, תן לו כמה שקלים, תגיד לו שמה, צא מהלימוד שלך, כך. שיהיה לך נסיעות, זה, חיים, יש לך, תקח, בוא תדרוש, תחזיר לי בתשובה אבלים, תחזק לי אותם, טוב, בוא אל בית האבל מבית משתה, כי זה סוף כל האדם, ואחר ייתן לי, בוא. כל אחד מסעדה 400 שקל, ואחרי זה ייכנס לשירותים, ואתה נשאר רעב כל החיים, קח את 400 שקל, תן למישהו שיחזיר בתשובה אנשים, ואם מישהו שם מתחזק, השתנה, שינה, חזר בתשובה, בזכותך, אומר הקדוש ברוך הוא, אני כל החיים חייב לך. עמדתי בשיעור פתח תקווה לפני כמה חודשים, באה לי ילדה עם העיניים למטה, עיניים למטה, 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 לא עיזה אפילו להסתכל עליי, לא הרימה, מיקי את העיניים, לא עיזה להרים את העיניים עליי. הרב תברך אותי, אמרתי, ברוכה, מה זה, לא, לא, הרב יברך אותי, אמר אותי, שאני אזכה להיות עבד השם. תדעת, עבד השם, לא, לא, הרב אני מבקשת, הרב יברך אותי, שכל המסעות בחיים שלי יהיו משיעור תורה לשיעור תורה, מלהחזיר בתשובה להחזיר בתשובה, ומעוד חנות של צניעות לעוד חנות של צניעות, ומכל מקום שאני אלך, שהעיניים שלי יראו את הרצפה, בעלי ואת הילדים. תדע, השם יברך אותך. לא, לא, הרב, אני ביקשתי שהרב יברך אותי להיות עבד השם. תדע, השם יברך אותך להיות עבד השם. תדע, אני רוצה להגיד לך, שבת 27, ואני עד גיל 24, אפילו 25, אני הייתי מחטיאת הרבים הכי גדולה. אין בן אדם שלא מכיר אותי, אין בן אדם שלא ראה אותי, אין מי שלא ראה ולא זוכר את הקעקוע שיש לי על הגב. רוצה להגיד לך הרב שאני התחילה לבכות, השם ירחם עליי. אמרתי לה צדיקה, אומרת לי הרב, אני דבוקה על המסך, שומעת את הרב, שנית החיים, בשנה אנחנו נכנסתי למדרשייה, הרב היה במדרשה הזאת פעמיים, ועכשיו חזרתי הביתה כי אבא שלי חלה במחלה, אז אני מטפלת בו, סועדת אותו, כי אני יתומה מאמא. ואני רוצה שהרב יברך אותי לקדש שם שמיים ולעבוד את השם בשמחה. אמרתי, אפשר לשאול אותך שאלה? אמרה לי, כן. אמרתי לה, איך חזרת בתשובה? אומרת לי, חברה שלי יודעת שאני יתומה מאמא, יודעת שהייתי רחוקה, אמרה לי, פלונית, כפרה עלייך, שולחת לך סרטון, את חייבת לראות, תקשרי אליי אחרי הסרטון. אומרת הרב, 8:47, משהו כזה. אני דבוקה לסרטון, לא התקשרתי אליה. ראיתי את הסרטון 7 פעמים רצוף. שעה אני עושה לופים לסרטון. תראה איזה סרטון. אמרה לי, האימא והעין. אמרה לי, אני, מה שאתה רואה עכשיו אותי, זה סרטון שלך של 9 דקות.
נתי, תגידי לחברה שלך, שמה שאת היום זה היא. אומרת לי, ומה שהיא שלחה לי זה אתם. אמרתי לה, ומי שאני, זה מי שתומך בי, מחזיק בי, ומזמין את השיעורים, ועשה את הסרטונים, וערך את הסרטון, וכל מי שהיה קשור עד שאני אגיע לשיעור הזה, והוא יצא החוצה ועד זה יגיע אלייך, כולם יש להם הלוואה לקדוש ברוך הוא. כולם הקדוש ברוך הוא חייב למלך שאת נראית. שמע? אומרת לי, אני רוצה לזכות את הרבים, שביות עבד השם, לברוכתי. תראה כמה אנשים מתקשרים אליי, אומרים לי, בזכותך אני יודע היום מה זה אבא ואמא. עשיתי לאבא שלי מרור, מרור, אה? נכון, אנחנו עושים בפסח מרור, אני, מה זה, המרור בפסח זה לא, איזה מרור, אני עשיתי לאבא שלי לא מרור. אני עשיתי לאבא שלי בחיים שקשוקה, שקשוקה עם חריף עד שאבא שלי נשרף לו הפה, נגמר לו המוח, השן! אמרתי לו, אמר לי, סרטון אחד שלך, סרטון אחד שלך, רק אחד, אחד, אחד שלך, על כיבוד הורים, החזיר אותי בתשובה. אמרתי לו, איך הגעת לסרטון? אמר לי, חבר טוב בעבודה, שלח לי אותו. אמרתי לו, מה לי ולרבנים, מה לי בסרטונים? אמר לי, תכף לשמוע סרטון. אמר לי, מהסרטון הזה היום אני שומר שבת, כיבוד הורים, שומר ברית, טטטה, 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 סרטון אחד. אומר הקדוש ברוך הוא, מלווה השם חונן דל. אדם שלא מבין מה זה תורה, הוא דל במוח. הוא לא, הוא, יש אני בכיס, יש אני בנפש, יש אני בשכל. אני בנפש זה אדם שהנפש לא שבורה, כל היום בוכה, שבור, מסכן, מה הוא מרגיש? מרגיש אני. תוסכל, כל היום עובר, מסכן, אומלל. יש אני בשכל, מה שאתה לא אומר לו כזה, למה כזה, למה אתה כזה, טמבל כזה, כן, מסכן, הוא אני, הוא, אין, זה שחלקו שכל, אבא שלו היה בתור אחר. לא משנה, הוא לא היה, זה לא, אין מסכן, בגלל זה הוא גם לא דואג, אתה רואה אותו כזה, אין שכל, כזה שותק כזה. ויש דל בכיס. יש אני, יש בשכל, ויש בנפש. אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה שתלווה את הזמן שלך לאלה שלא מבינים מי זה הקדוש ברוך הוא. מלווה השם חונן דל. אתה תיקח אותי, תן להם אותי, לדלים שלא מכירים אותי. יש אנשים לא מכירים אותי בעולם. הם לא מבינים מה זה פרצוף. יש 5,000 ספרים רק על הפנים. הם לא מבינים למה יצרתי את הפרצוף כמו שיצרתי. למה המצח כאן? למה המוח דווקא כאן? ולמה העיניים כאן? למה הן יותר גבוהות מהפתחים של האוזניים? ולמה האף נמצא כאן? ולמה זה כאן? ולמה זה כאן? והכל מתוכנן שהעין לא תהיה בכתף ואוזן לא יהיה במרפק? הכל מתוכנן. למה פה המקומות יבשים? ולמה זה... הכל מתוכנן. לך תלמד אותם מי זה השם. הם דלים, לא מבינים. הם לא מבינים שאדם מזיע, שמתי לו גבה, שהגבה תיקח אותו כשהמים ירדו לו מכאן ולא לעיניים. הם לא מבינים מי זה הקדוש ברוך הוא, שאם יש עכשיו גיץ של שריפה שקופץ, אז שמתי לו טריס, צ'אק, אינסטינקט שישר קופץ, וגם מסניש העיניים יראו את טובו תמיד, למה? כי אם יהיו יבשות, הגיץ ייכנס לתוך היבש, יגמור אותו. מה עושה הרטיבות בעין? צ'ק, מעבירה אותו, מגלגלת אותו, מרטיבה אותו, מעלימה אותו. לך תסביר להם לדלים מי זה אבא שבשמיים? לך תסביר להם למה אף מעל השפתיים? הוא רואה בדץ, מאדרים. הרב, חרטה ברטה, לא משנה, הוא רואה, הוא אומר, בדץ, מה זה בדץ? 250 אלף שקל קילו, בדץ של מלאך עשה את הבדץ. והוא בא לבדץ הזה, והוא בא לאכול אותו, והוא בדץ, מותר לאכילה? מה יגרום לו לא לאכול האף? אם הוא יריח שהבדץ הזה יתקלקל. למה האף מעל הפה? כדי שנריח את הבדץ, שהוא לא ישריח. אז לך תסביר עכשיו לאנשים למה בראתי פנים כאלה פנים ולמה הפה כאן ואף כאן והאוזניים בצדדים. למה לא בראתי עיניים בצדדים? למה אוזניים בצדדים? כי שמיעה היא כוללת את כל... שמיעה כוללת גם אחורה, ראייה רק קדימה. כמה סודות בזה שהעיניים קדימה ולא אחורה? כמה סודות שהעיניים לא בצדדים והם מקדימה? למה אף בין שתי העיניים?
כי אם לא היה אף בין שתי עיניים היו רבות, אומרת הגמרא. לך תסביר לדלים שאין להם שכל, שהם שכחו, כפרו, לימדו אותם ליבה. לך תסביר להם מי זה הקדוש ברוך הוא. אחד כמוך שמסביר מי זה הקדוש ברוך הוא, אומר הקדוש ברוך הוא, אני מבטיח לך שאני הוא גמולו ישלם לו. אני אשלם לך את הגמול שלך. אני חייב לך את כל החיים שלי. רבותיי, אדם שמחזיר בתשובה, אדם שמשנה לאנשים חיים, זה האדם האהוב ביותר אצל אלוקים. תלווה לעני זה חשוב. החזקת תלמיד חכם זה הכל חשוב. אומר הקדוש ברוך הוא, רק תחזיר לי אותו, את המסכן העני הזה. יש לו דעת ענייה. הוא דל במוח. הוא לא מבין. לך תסביר לו. הייתי באילת לפני שבוע שעבר. הייתי בסוכת אבלים של אבא שהשאיר ילדה אחת בת 18, בת יחידה. אז החבר שלה בא, מחבק אותה לידי. אותה צדיקה, את לא נשואה? לא. את יכולה למען אבא לשמור נגיעה? אומרת לי, לא, אני לא עושה שום דבר, הוא רק חבק אותי. זה לא, לשמירת נגיעה זה גם לא לגעת בך בכלל. למען אבא, דעת, נדע זה מנדים את אבא בגללך מן השמיים. זה אבא שלך עכשיו מסכן סובל על מה שאת עושה, כפרה, אני מבקש ממך, את ילדה יתומה, אל תעשי את זה. מה, אסור שהוא ייגע בי? הוא חבר שלי. זקנה, היא לא הבינה, ריחמתי עליה, הסברתי לה. הסברתי לה, 10 דקות, הסברתי לה. אבל היא לא הבינה, למה? היא לא רשאית חס שלום. מסכנה. לא לימדו אותה. קדוש ברוך הוא מה אמר לי? אמר לי, רונן, אתה שם. תן לה 10 דקות, אני אחזיר אותה. אולי תראה הזאת תשמור, עכשיו נגיע, תתחתן בדושה ובטהרה, תביא ילדים, בן פורת, יוסף, יפים, טהורים, אלה הילדים שלך. זה הבית שלהם הטהור שלך, אני חייב לך אותו כל החיים. למה? אתה הקדשת את הזמן לילדים, לילדות שלי, אתה הקדשת. אתה הלוות לי את הזמן שלך, אתה הלכת, זיקית אחרים. אתה שינית חיים שלמים לאנשים. רבי ישי, אתה יודע מה זה? אנשים לא מבינים מה זה זכות הרבים. אנשים לא, היום אנשים הולכים, עושים תיקונים. 5,000 על אשת איש, 10,000 על זה, פגם הברית, 18,000 על זה, ילמדו בשבילך אברכים, ילמדו בשבילך תותחים, יעשו עליך תיקונים. חרטה, ברטה, חרית, ברית, חרטתית. אתה הסברת לו שהתיקון הכי גדול זה לא כסף? התיקון הכי גדול זה לא לשוב לעוון שלו? לא לחזור על העוון שלו? אתה הסברת לו? ואם מחר הוא נופל עדיין בקרת, אז כל פעם שיפול ייתן לך 5,000? אתה הסברת לו? הרי הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה שאני אוהב אותך? תסביר למסכן הזה שלא מבין מה העוון של בעל הנידה. תשנה לו את החיים. תהפוך לו את המוח. איך פעם אחד בא מישהו לאח שלו? אמר לו, ראית? אני ברוך השם שנתיים. אמר לו, אתה ברוך השם שנתיים? אתה שנתיים עובר שטיפת מוח אצל הרב. הרב הזה שטף לך את המוח! אמר לו, אחי יקר שלי, יבוא גרניק, יבוא מכונה של שטיפה, ויקחו את המוח, יוציאו לי וישטפו את המוח עם גרניק, והמוח שלי עדיין נשאר מלוכלך. כי מה שראיתי בחיים, אף אחד לא יכול לשטוף מוח מלוכלך כמו שלי. הלוואי שהרב הזה היה שוטף לי את המוח. אני אדם בן 50, אני חי עם 48 שנה של שריטות מהחיים. לך תשטוף אותם. לך תשטוף עכשיו בחור, שלחו לי עכשיו מהשיעור, שלחו לי סרטון מערוץ כאן חדשות. אישה שנתנה מידע בדוק, לא מחקר, לא מדעי, עובדתי, על ידי סקר חי, מערוץ חילוני. 80% מהילדים עד גיל 13 מכורים לסרטי זימה. גיל הממוצע למתבוננים בסרטים כאלה הוא גיל 8.
עד גיל 18 היא מבטיחה שיותר מ-50% מהנוער והנערים יעשו בעצמם סרטונים וישלחו לאחרים. היא נתנה מידע ב-4-5 דקות מזעזע. אני הולך בשבוע הבא, בשיעור שלי, להביא את הפרטים מאדם, מאישה חילונית, שנותן פרטים מזעזעים על ילדים של כולנו שחיים בגדר חיים סוטים. וזה לא ילד שתיים. היא אומרת, כל ילד שני מכור לסרטי תועבה האלה. רובם מתבוננים בטלפון, ולא פעם ביום, אלא כמה פעמים ביום, אפילו משעה לשעה. ושאתה בא ומסביר לאנשים כמה זה רע, כמה הטלפונים רעים. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה מלווה לי כספים. אני חייב לך כל החיים. שתדעו לכם, אתם רוצים לזכות לגמול מהשם, תחזיקו בתורה. תחזיקו בלומדי התורה, ותחזיקו באלה שמלמדים אחרים תורה. אתה לא יכול ללמוד, אתה עובד, תפוס מישהו, תגיד לו, שמע אחי, אני עובד כל היום, אין לי כושר לימוד, אני גם לא בנוי ללמד. אתה מלמד, אתה לומד, אני מבקש לך הסכם. זבולום ויששכר. אני אעבוד, אתה תלמד. ושתינו נתחלק, איך אומרת הגמרא? יצאו זבולום ויששכר מן העולם. שניהם עבדו ולמדו אותו זמן. זבולון שעבד, נזכר לו שגם למד. ויששכר שרק למד, עלה בידו שגם עבד. תחזיקו בלומדי תורה. תחזיקו באנשים שמזכים את הרבים. כי זה מה שמשנה לכולנו את החיים. זה מה שיגרום לילדים שלנו לכבד את ההורים. זה מה שיגרום לנו לשמור על הברית. על הנשים שיושבות כאן, לשמור על הכבוד העצמי שלהם, על הגוף שלהם. אנחנו כל יום מונים איזה 10 הפלות. בזכות שיעור שיצא לפלות, כולם אלינו פונים, פונות. כל יום משכנעים אחרים לא לרצוח בבטן ילדים וילדות. זה הזכות של מי? של מי שיזמין את השיעור על הפלות. של מי שיפיץ את הסרטון. של מי שנתן לנו את הכוח לעשות את מה שעושים יום יום בארגון הקדוש הזה. כמה אנשים אחרי השיעור אני יוצא ביום ירה, ואני רוצה להיות חלק מהארגון. אמר לו, בוא כפרה עליך, תהיה חלק ממני, בוא. לא, אני לא, אני, באים לומרים לי, שמה, אני רוצה להיות חלק מהרב. אני רוצה להיות חלק מהארגון הזה. אני רוצה זכות בזה שהרב לומד, בא ללמד. אני רוצה חלק בזה. ואני אומר, מאיפה באת אליה? בחיים שלא ביקשתי מאף אחד כלום. אבל בזכות אנשים כאלה, הארגון הזה חי וקיים. בזכות אלה שהזמינו פה את השיעור, שכל המערך הזה, מיקי שנמצא פה, יש קליפים, ישי שלנו, עם אבי שבאים, עוזרים, מעמיסים, ציוד, סאונד, אילן שמילואים, לא מילואים, צו 8, צו 9, צו 12, מתייצב לשיעורים. שלומי, בא, עושה את הלייב, את כל המערך הזה פה, עורך במקום. כל החבר'ה שלנו שבאים, חזקים, עושים, עוזרים, נותנים, אבי כפרה שחיוך וחיבוק שלו שווה את הכל בחיים. מערך שלם. יום יום, באנו עכשיו מאשקלון מהזכרה, עכשיו איתכם. כל יום שיעור, 2-3, הזכרות. ניחום אבלים, ביקור חולים, הלוויות, איפה לא? מאיפה הכוח הזה? הכוח מהאנשים שבאים ונשמע, אני רוצה להיות חלק מהארגון הזה. מי שאתה מבקש ממנו. הוא עולה, הוא אומר לך, אני לא יכול, אני עובד כל היום, אני עובד. ועתק. וזה מה שאומרת הגמרא, זבולון ויששכר הם, ששתיים כאחד הם. זה היה עובד, זה היה לומד. ומשכורתם ותורתם שווה. למה? עכשיו אדם, הוא לא עובד,
מה מביא את הפרנסה? שאדם משתדל, עושה עבודה. איך לומדים תורה? אצל אחד שמלמד אותך מה זו תורה. זה שעכשיו כל היום עובד, הוא גם מדי פעם לומד, אבל לא מלמד. וזה שכל היום לומד, לא יכול להיות עובד. כי זה העבודה שלו. אם ילך לעבוד, איך ילמד? ואם לא ילמד, איך ילמד? אומרת הגמרא, לכן יש הסכם נקרא זבולון ויששכר. אתה עובד, קצת לומד. אתה גם צריך ללמד אחרים. אל תשאיר לעצמך. אתה לא יכול ללמד אותם? לך תחזיק במי שמלמד אחרים. ובזה שכרו גם שכרך. הוא הולך להדליק עכשיו כמה נרות? בהדלקת נרות שהוא הדליק, זה אתה עזרת לו להדליק. כי נר אחד מדליק 100 נרות. עכשיו השיעור שמי שהכין פה והזמין פה, כל השיעור שמי שלקח על עצמו אחרי השיעור, להחזיק בתלמידי חכמים, לעזור לזיכוי הרבים, ללכת להלוות למי שצריך, לעזור למי שצריך, להיות רחמן, בעל חסד, להבין את הערך של להחזיר אדם בתשובה, שזה לשבות אדם מהשבי. זה יותר מכל סכום. ביבי נתניהו שחרר 1,000 אסירים מחבלים רוצחים בשביל גלעד שליט אחד. ערך הקדוש ברוך הוא, אני מוכן, נא שילכו כפרות מיליונים. מיליונים של גויים. מחבלים. מיסיונרים. רק תשיב לי יהודי אחד. קח את הבית שלי, קח הכל, רק תביא לי עוד יהודי שחוזר אליי. תשיב אותו אליי. אם היינו מבינים את השיעור הזה, מה זה הערך של זה? אומר רש"י בזבחים, תורתו של שמעון שנזכרת על שם עזריה. כי עזריה נתן לו את הכוח ללמוד. שב תלמד, אני אפרנס. אני עובד. יש לי עסקים, שב תלמד. כל מה שלמדת אבל שלי ושלך. עכשיו תכף שהוא היה צריך לצאת לעבוד לפרנס, הוא לא היה לומד. אז התורה שלו הייתה יוצאת החוצה. איך יצא החוצה? כי בזמן שאתה עבדת, נתת לי את האוכל כאילו אני עבדתי. ובזה שבזכותך אני אוכל, שותה, מתלבש, ישן, מזגן, בזכות שלמדתי ולימדתי אחרים, כל הזכות הזאת של מי שעבד ויצא לעבוד בשווקים. לכן שלי ושלך, שלך ושלי הוא. אדם חכם רוצה לקיים את הפסוק במשלי פרק י' ת' פסוק י' ז' ידע, מלווה אדוני חונן דל וגמולו ישלם לו. לך תן לקדוש ברוך הוא אותה, מהממון שלך, מהזמן שלך, מהכוחות שלך, שאנשים אחרים שהם דלים ישובו להשם. אומר הקדוש ברוך הוא, בזכותך שבו, בזכותך השתנו, בזכותך שינו, בזכותך הבריאו, בזכותך סוף סוף הנפש חזרה להם, בזכותך עכשיו יש ילדה במקום פריצות צניעות, במקום בר שיעור תורה, במקום סטלה, יושבת, מתבודדת, קוראת תהילים, במקום להעיף אנשים באוויר, אז בגללך עכשיו אותה אחת, על הקרקע, משתתרת בקברי צדיקים, ובזכותך, אני חייב לך. למה? זאתי, כולם עכשיו נהנים בקדושה ממנה. אף אחד לא מנצל אותה, לא נוגע בה, היא לא חוצפנית, תמות בשם טוב מן העולם. כמו מי? כמו אמותינו, שרה רבקה רחל ולאה. שרה רבקה רחל ולאה זו זכות גדולה להיות כזאת? זכות גדולה. איך היא נזכרת? איך נזכרות האמהות? האמהות! זכתה להיות בדור שלנו כמו אמהות? מי זיכה אותה? אתה? אני חייב לך. אתה לא יכול, תחזיק במי שיכול. תן למי שיכול. יש לך שיעור, יש לך סרטון. יש לך כוחות בממון, לך תחזיק זיכוי הרבים. לך תעשה עוד שיעור. לך תגיד כך, כך תזכה את הרבים. הנה, יש לנו עכשיו פה לייב. אתמול קנינו מחשב ב-7,045. קשרתי לאחד הבחורים שלנו, אתה תקשיב טוב. קנינו מחשב, איך שלא אמרתי לו, איך שעוד יש פה כדי גדול. קנינו מחשב חדש, אמר לי עליי. המחשב עליי. למה? אין לנו תקלות בלייב ומפנה? אמר לי, המחשב עליי. לא לדבר הרבה, לשלוח לי חשבונית כך. כל מה שעכשיו יש לנו את הזכות להעביר שידור
ב-HD, 1080, לייב וכל העולם, פעמיים ביום, פעם ביום, כל החיים. כשלא. שלא המחשב. הקדוש ברוך הוא, 7,000 שאתמול הדעת, זה 7,000 שאני חייב חותם כל החיים. עכשיו זה שזמין את השיעור והביא לפה צלם, עורך, זה, מערך שלם, דלק, מכוניות, הכל, זה כל השיעור הזה, מה שלמדנו שלא לכל החיים. סרטונים שיצאו, אנשים שישלחו, יחתכו, יעשו, אין לנו זכויות יוצרים. זה לא התורה שלנו שייכת לכולם. תחתוך, תפיץ, תעשה, רק שיתקרבו לבורא עולם. רק שיקיימו את התורה. שלך. אישה שיושבת פה, יכולה להיות שהאימהות יקנו בה. איך? מקדש את עצמה ומקדש את אחרות. הולכת מפיצה את התורה של השם. ומחזירה בנות בתשובה. משיבה אותם לדרך המלך. פתאום אתה רואה חברה אומרת לחברה, שתדעי לך שבזכותך, בזכותך, אני יותר לא הולכת למסיבות. מה, עשתה טוב או רע? במסיבות מה עושים? שותים, משתכרים, מתעבדים, מאבדים דעת, נוגעים, נאנסים, להיריון נכנסים, בוגדים, זה רשימה, מבוישים, מה חסר? לא חסר. עכשיו בגללה, היא יותר לא הולכת למסיבות. מה היא עושה בזמן הזה? רואה שיעור תורה באותה שעה. הולכת לחברה, שותה, אוכלת איתה, עושה איתה דג במחוות. מה רע בזה? שומרת על הקדושה, על הצניעות. השתבח שמו לעד. אומר הקדוש ברוך הוא, עשית מהלך כזה? בזכותך היא ככה? אני אשלם לך. יש לך זכות. יש לך זכות. שמח זבולון בצאתך ויששכר באוהליך. אתה יוצא לעבוד, תשמח. למה? כי בזכותך יכול אדם לשבת ללמוד וללמד אחרים. יש כאלה יוצאים לעבוד, לא שמחים. אתה יודע מתי אתה תשמח שאתה יוצא לעבוד? שבזכותך יש אחד שלומד ומלמד. עכשיו לך תעבוד, תחיה. הגיע הזמן שנחשוב על הילדים של הקדוש ברוך הוא. כולם חשבו על הילדים שלהם? תחשבו על הילדים של בורא העולם. אני תמיד אומר את זה. אני חוזר הביתה לילדים שלי, ובן פורת יוסף, הם בבית, משחקים, נהנים, שלטים, אוכלים, סלטים, ברוך השם, נהנים, סוויים. בן פורת יוסף, בזכות אלה שעוזרים לי שהם יהיו ככה. ולמה אני חוזר הביתה מקבל כבוד מהם, אהבה מהם, ההרצה מהם? סיבה אחת. כי הם יודעים שאם אבא יצא מהבית, הוא יצא להשיב לאבא שבשמיים את הילדים שעזבו אותו. אני תמיד אומר להם, אני בטוח שאף פעם לא תעזבו לא אותי ולא את הדרך שלי. אני בטוח שתמיד תכבדו אותי ולעולם לא תאכזבו אותי. אומרים לי לפעמים נשים, למה אתה כל כזה בטוח? לא יודע, כי כל מה שאני עושה זה לשמח את הילדים של בורא עולם. ויותר מזה, שמח את בורא עולם שהילדים שלו חוזרים אליו לעולם. כשאני חוזר הביתה, לא משנה איזה שעה. מתוך שינה, הילדה שלי מתעוררת, מכינה לי, מבשלת לי. תוך שינה. תוך שינה, איציק, תוך שינה. בן שלי הגדול, אה? הנה, זה הבן של מיקי חבר איתו, משחק איתו. אה? זה... באמצע משחק. אומר לו, חיים, תעמיס לי שתי איזה ארגזים של ספרים לאוטו, ציציות, תכין לי תה, אתה יודע, עם הקורקום היבש, קינמון, זנגביל זה, ואתה יודע, ואל תשכח ג'ינג'ר, אתה יודע, הוא אוהב כפי דבש, אבא מפונר, כה? אתה יודע, פור אוהב את הדבש, כפר אבא, כן? זה, הוא באמצע משחק! לא, קם, מכין, אבא, עוד משהו? כן, אתה יודע, אבא בדרך אוכל הרבה, מסתריק שערות וזה, אתה יודע, ובדרך יש קצת במבות וזה, שאריות, הבנתי, לוקח את זה, דייסון, שואב לי את זה, נר את השטיח, חוזר לי אבא עוד משהו, כלום, תמשיך לשחק. זהו. החיים לא סירב לי בן פורת יוסף הילד. לא היה מצב אני נכנסתי והוא ישב. לא היה מצב אני רק צייצתי והוא לא קם.
ראית פעם ילד, ילד בן 13, 12 וחצי, 13, מלכה במסש ברגליים. אתה אומר, תפסיק, חלה, עשה אחרי 20 דקות. איך, לא, אבא, לא, מה? המשחקים וזה, ולא יגיע, לא, זה לא, לא בורח. תנוח, אני ארדים אותך. בלי עין הרע בן פורת יוסף. הבת שלי הגדולה, 7 קילו שומנים זה רק ממנה. אלפה חורס, אלפה חרטה, אלפה רומאו. אומר לו, כפרה, אבא התחיל דיאטה, מחר. לא, סופיה, כפרה עלייך. בלי... שטויות, אבא. זה כלום, זה רק ההתחלה, אני מכין לך קרפ. איזה קרפ! איזה קרפ! אני איזה קרפ! אומר לי, אבא, אתה חייב? זה עם עוגיות, מה זה טעימות? את חייב איתו. טוב, סייר, יודעת מה? חלק, חצי. טוב, אבא, תקשיב, אני אומר לך, זה עם העוגיות שאתה אוהב, אתה יודע, עם ה... איך נקרא העוגיות האלה של ה... לא, לא אוראו, זה אני לא אוהב, זה אני לא אוהב. הוא כבד על אוראו, העוגיות האלה, עם הקפה שבה, האדומות, איך נקרא? לוטוס, כפה, אתה בקיא, אתה בקיא בלוטוסים, אתה. כן, עוגיות, לוטוס. עכשיו, שתהיה בריאה, היא עושה לי עוגת גלידה בשבת. מה היא אומרת לי? אבא, שבת זה מותר, תוכל. שיגע אותי. עכשיו, אני עולה למשקל ביום ראשון, אני רואה 4 קילו יותר. מה איזה הליכות, עד שמגיע הביתה, אני למיטה בקושי הולך. אה? אתה הלב לפניך איזה שבועיים ככה, תלמד אותו. משהו. דה לך, אתה רוצה ברכה? זה לא אני כותב, זה לא אני כותב. רבי ישעיה מטרני. הוא כותב, מי שרוצה ברכה בילדים, שיתעסק בזיכוי הרבים. אתה רוצה ברכה בילדים, תתעסק בזיכוי הרבים. תזכה את הרבים לשוב לאלוקים, ותזכור שהילדים שלך יהיו קרובים אליך תמיד. אתה הבאת את הבן שלי קרוב אליי, ואני ארחיק את הבן שלך עם אותך, נראה לך. מושב עזריה, הלוואי ניקח את הפסוק הזה לכל החיים. שמלווה אדוני חונן דל. לך תספר להם מי זה השם. לך, הם דלים. לך, ספר להם, ספר להם, ספר להם מי זה אבא. איזה בורא יש לעולם. ספר להם מי זה בורא העולם, מי זה פאפי. לא פאפוס. לא חרטוס מהכנסיות, לא, זה חרטה, ברטה, אלה פדופילים מלידה. לא, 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 אלה. הוא עושה לדרך הרשת, מיקונוס, פאקונוס, מקונוס, טיקוס, פיצוס, דומינוס. חרטה, מחרטט אותה, מעביר לו 200 דולר, הולכת, עושה פה מתחת, בא לה בגר, אומרת לו, חטאתי שוב, אין דבר, מיקונוס, חרטוס, ניקוס, מרטיס. גליקריוס וחרבטת. יש פאפי אחד, יש אבינו שבשמיים. לך תספר להם שאבא בשמיים הזה, הוא גם בארץ. לעשו טוב, אני אעשה להם טוב. לך תספר להם מה זה טוב, תלמד אותם. תלמד אותם, תשנה אותם, משנה אורחות אדם. אומר הקדוש ברוך הוא, חייב לא כל חייב בו בעולם. אתה משנה את האורחות שלהם? איך זה נקרא? אורחות צדיקים. גרמת להם להיות צדיקים? לשנות את החיים, נדאג לך כל החיים. תחזרת לי בנים, לך הביתה, תראה את הבנים שלך, חכים. אל תדאג. אז אתה עובד, נכון? אני עובד, אין לך זמן, אתה כל היום עובד. תפריש, תיתן, תחלק. יש בן אדם שאני מכיר אותו, גר לא רחוק ממני, מרוויח לא מעט, בן פורת יוסף, עשה עם הקדוש ברוך הוא הסכם. אמר רבא, אני עובד, מה אני מרוויח? חצי שלי, חצי של איזה אברך שמלמד אצלנו באזור. חצי אני, חצי הוא. עשה איתו הסכם, אמר לו, תראה, אני עושה איתך הסכם. אני אוהב תורה, אני מת על תורה. אני לא רוצה לכתוב ספר תורה. נאם אומר רבי נחמן, יותר מלכתוב ספר תורה, ייתן לבן תורה שמלמד תורה. למה? ספר תורה אחד ביחל, תקוע כמה שנים. לא קוראים, לא מוציאים. זה דבר גדול, לכתוב ספר תורה. אבל איך נדע מה זה התורה ומה התורה רוצה מאיתנו? אם יבוא בן אדם וילמד אותנו מה זו תורה. לכן שיוצא ספר תורה, כולם מה עושים? נעמדים. ושנכנס תלמיד חכם, מה עושים?
קמים. למה? אומר רבי נחמן, שהתורה שלו היא התורה שלו. שבגלל התורה שהוא מלמד שהיא שלו, קמים בשבילו. יכול להיות לך ספר תורה, ואף אחד לא ללמד לך מה התורה רוצה. אבל יש לך אדם שבא ללמד תורה, בזכות שלמד לך תורה, אתה לא רק שאתה עכשיו קורא אותה, אתה גם יכול לקיים אותה. תחזיקו בתורה. עובד? תעבוד. לא יכול ללמוד? תלמד קצת. קשה לך ללמוד? תדאג שמישהו ילמד. הלוואי ויהיה חלקנו בחלק מזכי הרבים. ומזכי הרבים ככוכבי השמיים. שנהיה היופי של הבריאה. הכוכבים היפים. השם יברך את מזמיני השיעור של הערב בכל הברכות שבתורה כולה. ברכת מזכי הרבים תחול עליכם. וכל הזכות הזו של כל הקהל כאן בבית הכנסת הקדוש בעזריה, יהיה לכם זכות עולמים. וכל השיעור הזה מוקדש ל... מי המזמין של הערב? מי זה המזמין? מי זה שי? שי שריקי. שי, מה? אתה פגשת אותי כפרה עליך. מה, מה שי האהוב שלי? מה? למי השיעור הזה מוקדש? אמרת לי בחוץ. לרפואת מישהו מצרפת, מה שאמרת לי? לרפואת מיכאל בן ברכה. שהקדוש ברוך הוא יברך אותו ברפואה וחיים בתוך שאר כל עמו ישראל, אמן ואמן. רותי בת אליזה, רפואה וחיים. שי, כפריך היה שיעור, בסדר? כן, אתה מבסוט? אתה יודע כמה זמן הוא ביקש? כן? אתה יודע כמה זמן הוא ביקש? אני שאני מבקש עם דמדום. הוא קיבל אותי באהבה בכניסה. מה זה באהבה? ממש באהבה קיבל אותי. איך אפשר לא לקבל אותך? לא, מי אני? מי שלא מקבל אותך מדומיין. לא, כפרה. מי שלא מקבל אותך אוכל סרטים. לא. לא, מי אני כפרה עליך. מי שרוצה באר מים חיים יבוא אליך. לא. כל הרבים האלה שקל 80. לא, כפרה עליך. לא, אני הקטן מכולם. קטן. אתה הכי טוב בעולם. רק טיפה לשמח את בורא העולם אני רוצה. רק טיפה לשמח את הקדוש ברוך הוא. המון אתה משמח. אותי אתה משמח כל רגע בבוקר. כל יום. כפרה עליך, אני אוהב אותך. חור עליך ברמות קשות. אני מואב, אני מואב. יש לי בעיה. אני לא מכיר כלום. שי, כפרה עליך, תודה על ההזמנה. תודה על הנתינה. תודה שבזכותך ובזכות כמוך, אני יכול לבוא יותר בביתך בשקט, ובשמחה ובנחת להעביר שיעור תורה. תדע לך, מה שאתה עושה פה היום, עשיתי במשך 5 שנים ו-4 חודשים מכיסי הפרטי. באמת, לא, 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 באמת שלא, פשוט אתה יודע, אתה לומד, אתה לא יכול לצאת לעבוד בשביל ללמד כל יום 2 שיעורים חדשים, וזה המקום להגיד לאלה שבשנה האחרונה, שנה ושאנחנו נעזרים באלה שמזמינים את השיעורים, כדי שאני יוכל באמת לצאת ולבוא ולעשות. זה הזמן גם להגיד לכם באמת תודה רבה שבזכותכם יש את כל האנשים, את כל הצוות, את כל המערך פה שבאים, עוזרים, עושים באמת בין פרוטסים שאני אוכל לשלם להם את השכר שלהם, כל אחד מה שמגיע לו. בזכות אנשים כמוך, בזכות אנשים שיושבים בבית ובאמת משתדלים ועושים למעני הכל שאני אשב ולמד בשביל ללמד אחרים. לאותם אנשים שעוזרים לארגון ונותנים מעצמם כדי שלא יחסר, כדי להגיע לכל מקום באהבת חינם, להמשיך לתת לאנשים את הכוח לשנות את החיים. וזה המקום להגיד לאיש כמוך, ואתה בשם כל אלה שמזמינים את השיעורים, מסיים לארגון, הכל שלו, ויש לנו בחירה לעשות מה שהוא נתן לנו. ואתה בחרת, לפחות מבחינתי, מבחינת הקהל שיושב כאן, ואלה שצופים בבית, אתה בחרת נכון. בחרת בחיים. אתה בחרת בחיים. ובחרת בחיים זה להשיב את החיים למקור מים חיים. שזה בורא עולמים. שי, תודה מותק. ברך את מושב עזריה הרב. שכל המושב הזה יזכה. עזרת השם יתחזק. להתחזק, לשמור תורה ומצוות. אמן. לכבד ולאהוב אחד את השני. אמן. שתמיד יהיה פה שלום. אמן. ולא מחלוקות. אמן. שיהיו אוהבים פה ומכבדים אחד את השני. אמן. ושתמיד תמיד תמיד נדע שאנחנו בנים של הקדוש ברוך הוא. אמן. שאם יש דבר שהקדוש ברוך הוא אוהב יותר מהכל, זה שאנחנו מאוחדים, מתאחדים, ומתקרבים ומקיימים את התורה שלו, את המצוות ומעשים טובים. קל קדוש, שיהיה שבת שלום לכולם.
שיהיה שבת מבורכת. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, כמו ששי הערב הזמין, ואמיר לפניו באשקלון, 050-632-2263, זה המקום להודות למזמינים, לאלה שעוזרים לארגון ותורמים לנו ונותנים לנו בלי שנבקש, כדי שנמשיך להגדיל תורה ולהאדיר, ולפחות לנסות להשיב ולהחזיר עטרה ליושנה, ולשים למלך את הכתר בזה שאנחנו נכתיר אותו, נמליך אותו, בזה שמקיים את התורה שלו ושל כולנו. כן. אוקיי, אז למי שצופה בשיעור ולא ראה את הסרטון של האמא והבן, מיד עכשיו שנסיים את הלייב, יעלה הסרטון בשידור ישיר של האמא והבן, האמא והעין, שבעזרת השם עוד אנשים, נשים וגברים, בנים ובנות, ילדים וילדות, יראו, ישתנו, יחזרו בתשובה, ונדע שההורים שלנו זה האלוהים שלנו. והאלוהים שלנו זה אלוהים שלנו, רק שלנו. ותהיו גאים בזה יהודים, שהוא בחר בנו מכל העמים. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, ולפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו. כולם מכירים, אני שמגיע לשלום בית וחינוך הילדים, אני תמיד מושיב ילד ומספר לו את הסיפור הבא. שמתקשרים אליי ואומרים לי, יש לי בעיה בבית עם הילדים, אם זה גיל מסוים שאני יודע שילד עוד יכול, יש לו עוד רגש, הוא טהור, אני תמיד מספר להם את הסיפור הזה. סיפור ידוע על רחל והבן שלה, שהיא הייתה בלי עין, באה לבקר אותו בבית ספר כל הזמן. כולם מכירים את הסיפור הזה. והיו צוחקים עליו, עוד פעם אמא שלך על הגדר בלי עין, עוד פעם אמא שלך על הגדר בלי עין. הוא היה מתבייש. וכך הוא גדל שהוא מתבייש באמא שלו. ואז היא שלחה אותו לתיכון. ואותה אמא הייתה באה לבית ספר תמיד. והילד הזה ככה גדל גם בתיכון. היא הייתה באה, מביאה לו סופגניות ועוגיות, ומה לא, והייתה, והיו אומרים לו, מה זאת אמא שלך? והיה אומר, כן. מה, אין לה עין? וככה היו צוחקים עליו כל הזמן, אמא בלי עין, אמא חד עין, אמא חד עין. ויום אחד הוא הלך לצבא, והייתה באה לצבא, הייתה באה למחנה 80, והייתה אומרת לו, כפרה עליך, אכלת, ישנת טוב, השמיכה לא מגרדת. אני אומר לה, אמא, את מביישת אותי. די! די! אל תבוא יותר! ואז יום אחד הוא בא הביתה, הביא חברה. והיא נבהלה, אומרת לו, יו, זאת אמא שלך? אומר לה, כן, למה? יו, היא מפחידה, היא בלי עין. הוא אמר לה, אל דגי, אנחנו לא נהיה פה הרבה זמן. ושהוא משתחרר, הוא מביא חיילים, אומר, אמא, אל תצאי החוצה. אני עושה מסיבת שחרור, בבקשה ממך, אל תראי את הפנים שלך. והיא לא יכולה, היא שמעה צעקות מהסלון, ויוצאת אומרת לי, אומרת לו, יבני, אתה בסדר? אומר לה, אמא, תכנסי, אמרו לה, מי זאת? אומר, זאת אמא שלי. אמרו לה, מה, זה חדיים, יש לך חדה, רק עין אחת? אמר לה, אמא, אני בחיים שלי לא אסלח לך. ככה הוא גדל. הוא הביא את האישה שלו, שהיא אשתו לעתיד. והיא פחדה להסתכל עליה, אומרת, שתכסה את זה, מה זה, אין לה עין. אומר לה, אל דגי, אני רק הבאתי מהטעם של הכבוד, לא תראי אותה. אחרי החתונה לא תראי אותה. זאת היא מביישת אותי, האמא הזאת. היא לא מבינה שהיא מביישת אותי. היא אומרת זה במה בושה. לימים גדל הילד, התחתן והביא ילדים. שתי בנים. ויום אחד, ברוך השם, השם זיכה אותו לשמוע מה זה מצוות כיבוד אביהם. הוא לא שמע את זה באוניברסיטה, רבותיי. הוא שמע את זה בדיסק שדחפו לו לאוטו. והוא התחיל לבכות ושאל, איפה אימא? והתחיל לבדוק איפה אימא?
שהוא התחתן בגיל 24, אמא שלו הייתה בת 55. זה ילד שהיא חיכתה לו הרבה שנים בנישואים, ועכשיו שיש לו שתי ילדים בני 16 ו-18, 20 שנה הוא נשוי, כבר הייתה בת 75, והוא שואל איפה אמא? אני רוצה אמא. חיפש אותה בבית שלה ולא מצא. הוא חי בחול בזמן הזה, נעלם מן העולם. ואז אמרו לו, אתה מחפש את אמא? היא בבית אבות. לפני שנה דיברתי איתה, שם תמצא אותה. הוא הגיע לבית אבות והוא אומר שם במודיעין, במזכירות, איפה פלונית, בת פלונית, אמא שלי. אומרים לו, אמא שלך. אמא שלך זה חדר 322. הוא רץ לחדר ודופק בדלת, אמא! אמא זה אני, תפתחי אמא! שלוש דקות אף אחד לא ענה. יוצאת השכנה של אמא שלו ואומרת לו, מי אתה? רואה את זה כזה ככה. מי אתה? אומר לה, אני פלוני. את מי אתה מחפש? הוא אומר לה, את אמא שלי. היא אומרת, אתה הבן של... שלה? הוא אומר, כן, איפה היא? אוי, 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 אמא נפטרה. הוא אומר לה, מה? היא אומרת לו, כן, אמא נפטרה לפני שנה, מה, אתה לא שמעת? אתה לא יודע? הוא אומר לה, לא, אתה, זה שקר, את עובדת עליי, נכון? הוא אומרת, לא. אחרי כפר, פה תיכנס, בוא. היא השאירה לך מעטפה, היא מכתב. היא אמרה, תזכרי, הבן שלי יום אחד יבין, זה יהיה מאוחר. רק תמסרי לו את הדבר הזה, ואם את נפטרת, תמסרי לבאה אחרייך, שתביא לבן שלי את המכתב הקטן הזה. אין פה הרבה מילים, לא יהיה לו כבד, רק תעבירי לו. מתפללת בשבילי. הוא פותח את המכתב והולך וקורא וכותב, וכותבת לו, אמא, בני יקירי אהובי, ידעתי שיום אחד אתה תזכר שהייתה לך אמא. כל החיים שלי קילחתי אותך, גידלתי אותך, אכלתי אותך, דאגתי לך שהיית בניתוחים, אני הייתי איתך. שהיה לך קר, אני חיסיתי אותך. ברגעים הכי קשים אותך אכלתי, נשארתי לאהבה. אתה היית בן יחיד עולמי, אתה היית. דבר אחד אתה לא יודע. אני ואבא שלך, עליו השלום, נסענו בכביש למטולה, והרכב הידרדר ונכנסנו בעמוד. אבא שלך נפטר במקום, ואני ניצלתי. אבל לך נכנס השלט שהיה תלוי בעין. הרופאים שאלו אותי, את רוצה שנעביר לו את העין? אמרתי, ודאי, אני רוצה שהבן שלי יראה את העולם בשתי עיניים. עין אחת תספיק לי. אתה התביישת במה שנתתי לך, אתה עזבת אותי במה שנתתי לך, אבל אני אוהבת אותך, אמא. נפגוע באמא? אמא זה העיניים שלנו! אמא זה העולם שלנו! לפגוע באמא? אני אומר לכם, מציע לכם, מי שיש לו פה בעיה עם אמא, שלא יתבייש. שירים עכשיו טלפון לאמא שלו, יגיד לאמא, אני אוהב אותך. פה מול כולם, אני גבר, אני אוהב אותך, אמא. אמא, סליחה, אמא, אני אוהב אותך. תהיו גברים. צא מהשיעור פה, תקשר לאמא, אמא, אין כמוך. את אחת ויחידה בכל העולם הזה, אמא. רק את. מי אני בלעדייך? אמא יש רק אחת, אפילו החילונים יודעים את זה. אבא יכול להיות הרבה. תמיד רצית. אמא יש רק אחת.